ערב טוב לכולם. לצערי הרב בישיבת המועצה האחרונה, על אף ההתנגדות של חברי האופוזיציה בראשותי, עברה החלטה של היטל ביטחון. היטל ביטחון בעצם קובע על פי חוק עזר עירוני שאושר ב-2015, שתושבי אילת יצטרכו לממן יחידת ביטחון נוספת סביב העיר אילת על חשבוננו. אין ספק שהגברת תחושת הביטחון של התושבים היא חשובה ונדרשת. יש בעיר אילת הרבה מאוד אתגרים ביטחוניים, וחשוב מאוד לתת לכל אחד מאיתנו התושבים את תחושת הביטחון המספקת עבורנו, עבור הילדים שלנו, עבור ההורים שלנו, כדי לגור בעיר בטוחה. אבל זה ממש לא חייב לבוא על חשבוננו. על אף שברשויות אחרות גובים היטל ביטחון כבר שנים רבות מהתושבים, ועל אף שאנחנו גובים יחסית מחיר נמוך, זה עדיין לא אומר שזה מוצדק. אפשר וצריך למצוא מקור תקציבי אחר מאשר הכיס של כולנו תושבי אילת. יש מספיק כוחות ביטחון בעיר שניתן באמצעותם לדלג על המשוכה, על האתגר הזה של הקמה של יחידה חדשה, א', ב', בנושא התקציבי, תושבי מדינת ישראל ובפרט תושבי אילת חווים גזרות כלכליות אינסופיות. החשמל עלה ב3.5%, הארנונה הולכת לעלות לכולנו 5.5%, המים עולים ב2.5%, ואפילו המע"מ שלתפיסת תושבי אילת עולה רק בעוד 1%, ואנחנו פטורים. אנחנו ממש לא פטורים. ההפך הוא הנכון. סל הקניות שלנו עלה ב15% לשבוע בממוצע. כל ההוצאות של הבית שלנו עלו בעשרות אלפי שקלים לשנה, וראוי היה שחברי המועצה וחברי הקואליציה שמצביעים לצערי הרב בטייס אוטומטי בנושאים כאלה אקוטיים, היו קשובים לציבור, והיו מבינים את הנטל הכלכלי שיש לתושבי אילת על האתגרים הרבים שיש לנו כאן בנושא בריאות ותחבורה וכן הלאה, והיו מוותרים לתושבי אילת ומורידים להם את הכנס הזה מהראש. הגיע הזמן להיות טיפה יותר מתחשבים. אני מתנגד בתוקף להחלטה, הצבענו גם נגד ההחלטה, ואנחנו מקווים שאתם תושבי אילת תצליחו לגרום לקברניטי העיר להתעורר ולהפוך את ההחלטה.